מדינת ישראל אשמה ביחס לערבים. מדינת ישראל, כך נאמר, היא אשמה ביחס הקשה כלפי הערבים. זהו ביטוי גורף, קשה מאוד, אולי הקשה מכל, שנאמר על ידי ועדת חקירה, מדינת ישראל לדורותיה, הממשלות וכו'. ועדת אור קובעת, המשטרה והדרג המדיני כשלו בהיערכות, במוכנות ובהפעלת הכוחות באוקטובר 2000. אהוד ברק סופג ביקורת על תפקודו כראש ממשלה, אולם אין הגבלות על תפקידיו בעתיד. שלמה בן עמי נכשל במילוי תפקידו כשר לביטחון הפנים, ולא יוכל עוד לשמש בתפקיד זה, רק בתפקיד זה. יהודה וילק כשל מהותית, ולא יוכל למלא תפקידים בכירים בביטחון הפנים. אלי קרון היה אחראי ליריץ אלפים באש חיה ללא הצדקה. הוא לא ימלא עוד תפקיד פיקודי או ניהולי. תת-ניצב משה ולדמן ורב פקד גיא רייף יודחו מהמשטרה בעקבות ירי באש חיה ללא הצדקה.